בקצב ובשנים האחרונות היא מטורפת. עיר עולם, המרחב הציבורי מאוד השתדרג. תקופה מאוד מעניינת לחיות בה ולראות מקרוב את השינויים שהעיר עוברת. בענייני משרדים, קולינריה, תרבות. פנים של העיר השתנו. בעשור האחרון, בירת העסקים והמסחר הישראלית שינתה את פניה. מגדלים, קניונים, שווקים, כיכרות מושקעות, טיילת חדשה, וכמובן פרויקט הרכבת הקלה שנבנית בהשקעה חסרת תקדים. הרווח לדיירים הוא עצום ורב, הוא הרבה יותר גדול משל היזמים. וגם למעלה מ-32 אלף דירות חדשות נבנו ברחבי העיר. וזה מה שהולך לקרות בעשור הקרוב. העיר הולכת להתחדש, בנייני מגורים הישנים הולכים להתחלף בבניינים חדשים. אני חושב שהעיר הולכת להיראות פשוט לגמרי אחרת תוך עשור. עכשיו, על פי מומחי הנדלן, הגיע תורם של בנייני המגורים המתפוררים ליישר קו עם תנופת הפיתוח האדירה. רגע, בתל אביב יש חלון הזדמנויות קצר לנצל את התוכניות שהעירייה קידמת. הועיל ותמ"א 38 פוקעת באוקטובר 2022, אז בעלי הבניינים שעדיין לא התקשרו בהסכמים, מבינים שנשאר להם חלון הזדמנויות קצר יחסית. ולנסות עדיין להיכנס לתוך העולם הבטוח והמוגן, נקרא לזה, של תמ"א 38, ולהוציא פרויקט לפועל בזמנים יחסית קצרים. הבנייה החדשה בעיר הולכת לכיוון בוטיקי ומוקפד, בניינים שלא עולים על 8 קומות וכמות דירות קטנה. והשמירה הזאת על הקנה מידה הקטן והאישי, זה חלק ממה שהולך להיות מאוד משמעותי בקסם התל אביבי החדש. בלחיות בעצם בלב העיר, אבל בתחושה יותר של תל אביב הישנה והטובה. והרמות המחירים פה נעות בין 55 ל-60 אלף שקלים למטר. כשדירת 4 חדרים תעלה בממוצע 5.5 מיליון שקלים. יש לי מאוהבות שלא נגמרת עם העיר הזו, זה פשוט מטורף. העיר הזאת יש לה תפקיד מאוד חשוב, כאילו במעבר שאנחנו נמצאים בתוכו ברמה העסקית, ברמה המסחרית, ברמת הקשר שלנו לעולם. בכלל, תל אביב כמו כל הערים הגדולות בעולם, ואפשר לראות את זה גם ברחוב. מה שלראות ולהתרגש מזה.